חורף קריר בחוץ, אבל אנחנו רוצים אוכל חורפי. מה אנחנו עושים? היום אנחנו נעשה מרק מהיר של מנגולד עם ירקות שורש. מנגולד כמובן זה העלים הירוקים האלה. בדרך כלל משתמשים רק בחלק הירוק, אני במתכון הזה אשתמש גם בחלק הלבן. מרק נורא נורא מהיר, תכף תראה, אני לא יודע אם אני צריך אפילו את העזרה שלך במתכון הזה, חוץ מלמזוג לנו יין. אז אני אמזוג יין, נסתכל לך ולאכל. עכשיו, זה יש סיפור, זה מרק ממה שאין. כן. שאין, עושים את זה. אם אין לך במקרר ירקות, בגלל שאנחנו מוסיפים לזה חומרי טעם. כי את יודעת שהאין של שפים, זה לא בדיוק האין של עקרת הבית. לא, אני לא מדיימת לך שאין. יפה שג'יי לנו פתח פעם, ממש הוא קרא שאם אין לך משחת שיניים, תמיד תוכל להשתמש בגבינת מוצרלה. אוקיי. אתה מגיע איזה נסיעה, פותח את המזוודה, אומר שיט, אין לי משחת שיניים. אבל איזה נס שלקחתי את הגבינת מוצרלה. אתה מבין? אין בבית עלי מנגולד. אז תשתמש בתרד. אוקיי. אין לך תרד? גם לא. המון נסבי טיבול יעבדו פה. יש פה, בגלל העניין של הלימון, שתכף תראה במרק, וגם בעניין של הכמון, זה נותן המון טעם, זה טעם טוב וכיפי. אני מתחיל באידוי, חצי אידוי, חצי טיגון של המנגולד. ככה על נקי? ככה על נקי. סיר חם וזהו? כן, סיר חם לוהט. תכף אנחנו נוסיף שמן. חיים של הפתיחה. חיים. קברנה כמובן. נהדר, לשחות את שניהם? תגיד לתוכניות בישול שאומרים כאילו על היין נהדר. אז מה, כאילו קרה פעם תוכנית בישול שפתחו יין ואמרו, לא, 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 לא טעים היין. שוב, עוד... כן, דוחת. נכון? זה לא משהו, אתה יודע. אומרים, נהדר, נכון, טעים. מצוין, הכל הוא יודע, המכשיר הזה. רק מחליף את הלב, גם סוחט לי הדרים. אני שם שמן זית, מלח, אתה מקשיב? כן, כן, שמן זית, מלח. גזר, זה השלב שאני מוסיף. עיגולי גזר, טבעות. מהיר, מהיר, מרק מהיר. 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 יפה, בעוד אבי מתקדם עם המרק המהיר שלו, אני רוצה להזכיר לכם שכל המתכונים שלנו, כולל זה כמובן, נמצאים באתר, ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אלינו, אולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת סכיני שף ארקוס, תוצרת ספרד. ארקוס, התשוקה לדיוק. נצטרך אחרי זה... כן, אתה יכול להפריד לי קצת. בצל. לא, המרק שלו באמת כמעט גמור. מרק... מאוד בריא, האמת היא. איפה מרק? איפה נוזלים? תכף, תכף, חכה. זהו. ציר בקר. מי שאין לו יכול להשתמש גם בציר ירקות, או מים, טיפה יין לבן, או אדום, סוכר. יעשה את העבודה. עכשיו... אה, קובי, תראה, זה מתחיל להיות מרק, אה? זהו, בעצם זה מרק, כי זה ציר. נכון. כמון, אני מת על כמון. יש נטייה להגזים עם כמון, לא טוב. הוא משתלט גם, הוא מייצר מרירות. פה אני דווקא אתן עוד קצת, כי הלימון יאזן אותו. הבנת? לימון לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, כמה דקות לפני ההגשה. אבל איך אני שכבר אמרתי אכן חזר. כן, כן, אתה ממש ממושמע בזמן האחרון, אתה יודע? זה לימון, לימון. זהו, זה המרק שלנו בעצם. תשמע, זה מרק מעולה. מי מתי אפשר לטעום? תגיד אתה. עוד לא. עכשיו? לא, לא. קובי, לא, אי אפשר. אה, יפה, עשית לי ארבע נפטימים. כן, כמה צריך? צריך, קודם, ביקשתי, אז לא רוצה... לא, מאוד קשה לי זה, תגיד לך למה, כי אתה חייב לעשות את זה נגד הכיוון. אני לא רוצה שתעשה שום דבר. יפה. פלפל שחור אנחנו נשים עכשיו. אני רוצה לטעום אותה, אתה לא תטעם, כי אני רוצה לתת לך איזה מושלם. לטעום את המרק. את המרק, כן. אני רוצה לראות שיש בה מספיק תבלינים. עוד כמון צריך. אה, כן? כן. חבל שזה לא כמון. זה פלפל, אני תכף אשים גם כמון, רגע. אתה ממש קטנונים האחרונה. כן. פלפל, כמון, עזוב, תבלין. אה, אתה נותן. כן, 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 אמרתי לך, פה אני נותן כי החמיצות פה... עושה כיף יחד עם הכמון. קובי, אני מכסה את זה
רבע שעה. לא יותר, רבע שעה, עוד הירקות יהיו קצת חצי קריספים כאלה. זה לא יקרה אם נעשה את זה עם מים, נכון? מה, אתה? כן. אני אומר לך שאתה יכול לעשות עם מים, תוסיף טיפה שלוק של יין אדום, עדיף קצת ירקות בבשר. אוקיי, אבל אם זה מים ניתן לו יותר זמן לעבוד, לקבל טעם. עכשיו אנחנו מוסיפים את הלימון שסחטת בכיף. לימון. זהו פה? זה הכל. תקני כמה, זה יותר מדי. רגע, שים. עזוב אותך אבי, זה חמוד, נו מה? שים, נו. זה בורשט. זהו. המרק מוכן. מוכן, אבי? הוצאתי את הנייר כסף שם 10 דקות אחרונות, תבדוק אם זה ישכים. תחרוץ, קובי, רוץ. אתה יכול להוציא. ישכים יפה. להוציא? ואתה מצלחת שם את המרק? אני מצלחת, קח, קח עוד אחד. תודה, תודה. זה תענוג הדבר הזה. איזה יופי. תן לי רגע. איזה שמחה, גדולה מאוד. תן לי להרטיב אותו, עכשיו אני יוצא. יפה, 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 יפה. הבנת את כל הכל, הבנתי. פשוט עוף זה דבר משגע. עכשיו, סתכל. עכשיו רגע, תגע איך יצאו הארמונים נראה. ארמון, הנה, לך על ארמון אחד. נשנש אותו כאילו אין מחר. וואי, מרוכז, טעים. עכשיו תראה, תפוחי אדמה, אורז, תראה, אפילו אתה יודע אם עם הרוטב הזה הייתי אומר קרעים של פסטה, פסטה טריה קרועה בפנים, אפילו פסטה פנה שעושים, ילך מעולה יחד עם כל העסק הזה. זה מה שייחס לך, הפחממה, אה? אני ראיתי על פחממות, טעים. זה נפלא! מה אני אגיד לך, באמת? למה עוד אפשר לצפות אחרי כל זה? בבקשה. אוקיי. אתה חושב שזה הכל? מה עוד? יש לנו גדרה של טלי, פטריות. וגם זהבה בן תהיה פה. אתה עובד עליי. נשבע לך, לחיים.